אוקיי, לא אומרת נפורמני. תסטפס גרץ נשאיר? יו, קודם כל, אמפי דנוז, יוסע פינוזי, וואו. חוב חס אב, פינק טאב. הגייד אפים ודם משה טושי, וגבול את הרמברינג לבדם משה טושי. לא, זה שאני קאנצה, זה קריאה. אבל אברינקטוס, אברינקטוס... אה, זה סתם לינג. אברינקטוס בשם רב קוק, או זה אייגן הזה? תגעת נסי בסר הזה. היא למעשה ורטורס גפיר. היא ורטורס גפיר, רב קוק צידנוזר. אבל די זייזדור, די זייזדור בעצם, בעצם דנוזיר, זה השתיק פיילה, אבל בעצם דנוזיר, היא תחגבין אין די אינגי יונג, אין די אינגי פי חקירה, אין די חקירה אותה, זה מסתבך גבין. אם ברסותם פאמפת הרב קוק, נשמיד ודמה שטושי, מדי מוסרות נסורי גבום פנדקוי החקדישי פנדה הקיידה. איזה פיילה, וזו ירד שנגזיין די אינגי, אז אם פינדסווינג דוח איזה רגן הבא, אתה מדי, זה הפיילה. אבל סיכן זן, סיכן זן, הנוך ודנוזיר, פתק עם דקוי הקדישת מרב קוק, זה מגיבון כלור, או תשינגלתן, זה כנס הריב הפינובט עוד כלור כעת. By the mind azoy, by the mind as the erste zach is du klub amir afilich fashtein is du sedems. Später kann ich probieren zu stein wie der Robert gesagt auf der Inge fin bei der Akkaide. Also wo bin ich gefragt von Eiberschen, umarst du allein, umarst du das? Hat sich gefragt, Farden. Farden, was du das weißt. Später hat er gewollt verstehen. Das ist gewähnt, die ganze Sache.
בכל היפודים, זה התחבטותו כמה, וזה יש כדי די מלאים, זה ראש אוף טווק, אבל כבר וכבלו ישקאי, איזה רישנר קלוס, מה מרק לנשן. יא. וזה, הוא מגיע את הדור, שגם את היסטוריה, את הדמים, את הדבקות, גרויסה מנשון שישאר. זכר. בוס, זה אי סחוס. עם ויפל רבונים, אם לא משה יורד מפי גדול ישרול, ויפל רבונים אנט וזהר רדנוב זי, ודה רבונים אום זכליף זהר אסן, מזהר גלט, מזהר קובד, מדבט, כימן אשתיל כסיל הרגליים, פי ידם זה מן אוסקטים פי נבלט, בלתי לשם לבד, ריים פי אינטרסים, ריים פי נאלס. יא. איך עוד הפצלת? איך עוד הפצלת החגעת תמול? איך הגעת תמול לזך? יום צריק, שבוס ממירון, צחגנטיני, קירי וחויקים. בגעת איינר אבל קישרן, מה נשכנה עם משמנש? אבל את מרגזוקת, אז ארדגעת קשס, עם ברנליינן, ואיזה דרייב שאתה מרגיעים דסלאב, אז ברנליינן, איזה גרום פעם פה דקשס. חובה זו ינור, געת פינדמוץ, אז מה משס... לא אמרו דרייב שתגעת את הכוח הקדישה, אין דייס פעם פה דקשס. דייס תפשט בעצם על טנק, דו ספשט על טנק סילקי ולטוי, אבל זה דייה צרור, זה נשכה סייכל, זה כאילי סייכל, זה נשכה סייכל. או בחזון דה אמס, כבוי דה במקוי ממינך פינמי לי גנוזר, כבוי דה במקוי ממינך, או באיכלתי שסריכתי כפבוס, בפרט הרב קוקו תוכן שגלת נזוי, ואפילו יסדו מנש וזדף מדם השטושיב, מה הייתי שהיידר ישיב ובוחר דף זנה ודם השטושיב? דו סיזה, מנש וזעזוי ולבא ותשרה בקוי דש קודושים, יו? או בזה הרס החם גלת, ניש יידר מנשי, זה מקר אברחויקים. יש יידר בוחר דה ישיב ודף תנגירים. אבל המנש ורטלטר, דו מנש וזגרן צי סתם קיריב, איזו מנש וזגרן צי ודמה שטושיב, או בסמאית שהגיידה בוחרן ואישי וגרצידם. למה סגפינם מזכי אצלן דהי לי גזמן, אם אמיר איזה ידי יור צשאי חסאי פצחון חופה לפוף, דהי לי גרוב סכן ווחר, אם גאית חובוב דרב סכן ווחר סעת פרוב, אם ביז אחר נחר חובוב דמור דהר הקדיש שדהי לי גרשלהם מרוב. דייבוך, דייבוך דונשטיק. דייבוך. הגבר איזה עליו, יו, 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 הרגע, יו, יו, פרטיק, פרטיק, מה זה שם פרטיק, יו, יו. אבל זה הרגית על הסמגזוק, סוג תדראי לי גנוזר, יזוך את יצד יורצת. וואי ממש וניס די יוסת וניס די יוסת פרי ביאנק ומוישה יא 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 יחד עצרי יופצייבן יא יא יחנור אנדי גמידים איינות מגזוקת עד חופץ חיים פלגזוג מפרמנט שזה נרופן ארץ ישרול חופץ נוקת ברנשיר פרטיק זול גיידן אגריס זול הרופגן סימי ישליים רוב התנגריף לי ישליים רוב זול הרופגן סימי גיידן אגריס זול הרופגן סימי ישליים רוב אוקיי, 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 חדר צריך לגן צמל יותר. זה היה נשכן.